שלום, היום נלמד איך יוצרים אלבום תמונות בפאורפוינט. הוספה, אלבום תמונות, אלבום תמונות חדש. נקבל את המסך הזה. ניתן לבחור קובץ או דיסק. אני מקבל את המסך הזה, מנווט לאן שאני רוצה, בוחר כל התמונות, קונטרול A, הוסף. הנה, פה אני מקבל כל התמונות שבחרתי, מסדר לי אותם, ניתן לשנות בסדר. ניתן להסיר תמונה שאני לא רוצה. יש לי פה סיבוב, פה התנגדויות, פה בהירות. אני יכול לבחור כל התמונות בשחור לבן. פריסת תמונה, ניתן לבחור תמונה אחת בשקף, שתי תמונות, 4 תמונות, תמונה אחת עם כותרת, שתי תמונות עם כותרת, 4 תמונות עם כותרת. אני אבחר התאמה לשקופית. ניתן לבחור ערכת נושא. אם אני בוחר תמונה אחת, צורת המסגרת נהיית זמינה. ניתן לבחור מלבן מעוגל, מסגרת פשוטה, מסגרת מורככת, וייצור. פה אני מקבל כל התמונות, כל תמונה על שקף אחד. אני יכול לעשות מעברים. אני מסמן החל על הכל פה. אפשר לתת זמנים, מעבר אוטומטי לאחר 3 שניות או 5, והחל על הכל. עכשיו אני עושה הרצה. מה שבחרתי זה היה 5 דקות. עכשיו זה 5 שניות. פה אני יכול לעשות מעבר מהיר, איטי, בינוני, שיהיה מהיר, והחל על הכל. עכשיו ניתן לערוך בתמונות או באלבום שיצרתי. אם אני רוצה עריכה חדשה, זה כבר מה שיצרנו קודם. אם אני רוצה להסיר את התמונה הזו למשל, הסר ועדכן.
ניתן לערוך גם בתמונות ולעצב. אני בוחר תמונה מסוימת, עיצוב אובייקט. פה אני יכול לעשות כל מיני צורות, כל מיני עיצובים. לבסוף לשמור בשם. אני יכול לשמור את האלבום שלי בכל מיני פורמטים, מצגת רגילה או מצגת שמותאמת לפאורפוינט גרסה ישנה. תודה רבה על ההקשבה.